בן 29 מנצרת, שותף שלי קובי פורמן נמצא כאן. יש לנו עוד שותף שלישי שהוא סלימן שחברי, נמצא בנצרת, כרגע לא איתנו. אנחנו מיזם שותפות של יהודית ערבית, אנחנו עובדים ביחד. עד לפני שנתיים היה לנו מוקד טלפוני, ואחד הבעיות של הנציגים שלנו היו שהם לא מצליחים לסגור עסקאות על חם. איך זה מתבטא? שהנציגה מתקשרת ללקוח והלקוח מסכים לכל העסקה, הייתה לנו בעיה של החתימה שלו, איך לקבל את החתימה שלו. ומכאן בא הרעיון, אנחנו מציעים פתרון שדרך האפליקציה שלנו, דרך הממשק שלנו שקוראים לו אברטק, שהוא עולה ב1 למרץ, דרכו אפשר להחתים את הלקוח חתימה במקום וככה מצליחים לסגור עסקה. הנציגה באותה מעמד עסקה, היא פשוט שולחת את המסמך לטלפון, הלקוח רואה אותו וחותם למקום, וככה מצליחים לסגור עסקה על חם. זה בעצם ב1 למרץ, averotech.com. תודה. חזם חוטב, שווה לך להכיר אותו.